שבס קוף נון ווב. אנחנו נתחיל בכמה שורות בסוף העמוד הקודם, בערך 7 שורות. למדנו במשנה שנותנים מים למורסן, מורסן זה הקליפה של החיטים, אבל לא גובלים. אומר רבי, אמריתי כמי דמר, אמרתי לפני רבי יוסף, מתניתין מני, מי זה המשנה הזאת? ואמר לי, רבי יוסי בר יהודוי, כבר נראה מה הוא התכוון לשאול מני. דתניה, למדנו בברייתא, שני אנשים שלשים קמח, אחד נותן את הקמח, ואחד נותן לתוכו מים. האחרון חייב דברי רבי. רבי אומר, עצם זה שהוא שופך מים על הקמח, זה כבר איסור לש. רבי יוסף ורבי יהודה אומר, לא, אינו חייב עד שיגבל, עד שהוא ירבה וילוש את זה ביחד. אז משנתנו, שמתירה לתת מים ולא לגבל, זה רבי יוסף ורבי יהודה. שואל אותו אביי, דיל מעט כאן לא יקומה רבי יוסי בר יהודה הוסום שמותר אל הקמח שהדרך הוא לגבל אותו. אז לכן עד שהוא עוד לא גיבל בידיים זה עוד לא לש. אבל מורסן דלאב בר גיבולו, אולי אפילו רבי יוסי ברבי יהודה מודה שעצם נתינת המים זה איסור. אז אם כן, זה הייתה קושייתו של אביי. מי זה התנא של משנתנו? זה לא רבי ולא רבי יוסי ברבי יהודה. ענה לו רבי יוסף, לא יסע כדאי תור. דתניא בהדיה, אין נותנין מים למורסן דברי רבי. רבי יוסי ברבי יהודה אומר, נותנין מים למורסן. יוצא כאן שאפילו דבר שאין דרך לגבל אותו, שהוא לא בר גיבול, בכל אופן, לתת לו מים מותר. לפי רבי יוסי ברבי יהודה. טוב. תומנו רבונון, אין גובלין את הכלי. מה זה כלי? אומר רשי, זה קמח שעשוי מתבואה שהתייבשה, לקחו את זה, קלו אותה בתנור, והקמח הזה, יש לו סגולה שבגלל שקלו אותו בתנור, הוא תמיד נשאר מתוק. אומר רשי, מה עושים איתו? עושים ממנו מאכל שקרוי שתיתה, מה שנראית אותו לקמן, ומערבבים אותו עם שמן, מים ומלח. טוב, אין גובלין את הכלי. ויש אומרים, גובלין, מותר לגבול, להרבב. מה יש אומרים? אמר רב חיסדא, רבי יוסי ורבי יהודוי, שמה הוא סובר? שאין איסור עד שהוא גובל בידיים. אז לכן, הנה מי להודה משנה, כאן שהוא עושה את זה בשינוי, מותר. איך היא משנה? איזה שינוי הוא יעשה? אומר רב חיסדא על יד על יד. זאת אומרת שהוא עושה גיבול של מעט מעט בשינוי כלאח היד. טוב. ממשיכה הברייתא ואומרת, ושווים אלה שנחלקו בקלי, הם שווים שבוחשים את השתית בשבת. השתיתה הזאת מותר לבחוש אותה בשבת. מצד איסור לש. הגמרא עוד מעט תשאל, הרי הרגע אמרת שהראשון אומר אין גובלים. דין שני, שהם מסכימים ששותים זיתום המצרי, אפילו שהוא שותה את זה לרפואה, כיוון שרגילים לשתות את זה גם בלי רפואה, מותר לשתות את זה בשבת. שואלת הגמרא מיד, איך אתה אומר ששווים שבוחשים, והרי אמרת אין גובלים. ורש"י הרי פירש שקלי ושתיתה זה אותו דבר. אומרת הגמרא, לא קשיא, הא באהבה, הא ברכה. אם זה בלי להבה, אז זה אסור. אבל אם זה בלי להרכה, זה מותר. מה ההגדרה של בלי להרכה? שהבלילה נשפכת. אבל זה לא נהיה נוזל גמור, זה עדיין קצת גוש. והנה מי להודה משני, שהוא עושה את זה בשינוי, איך משני? אומר רבי יוסף, בחול נותן, הוא רגיל קודם כל לתת את החומץ ואחר כך נותן את השתית. בשבת שצריך לשבות, יהפוך את הסדר, נותן את השתית, אחר כך נותן את החומץ.
ספרת הגמרא, לוי בריידה רבונה ברכיה אשכחה לגבלה. הוא מצא את השומר של הבהמות של אבא שלו, זה שמגבל ומכיל אותם את האוכל. גבלה דה בינשיה של בית אבי, הוא רואה אותו בשבת, דקו גבי, מערבב, וספי לי לתורה, נותן לשור לאכול, בתשבי, נתן לו איזה ביתה, איזה מכה, כאילו אל תעשה את זה בשבת, אל תאהבו, אשכחה. אמר לו, אחי אמר, אהבו עוד אימוך, הסבא שלך, משמי לרב, מי זה היה, אומנו רבי ירמיה בר אבא, זאת אומרת, שרבונה בר חייא היה חתנו של רבי ירמיה בר אבא, אז כך אמר בשם רב, גובלים ולא מספים, מותר לגבול לשור, אבל להכניס לו לפה, זה לא, זה מה שאמר לו במשנה, אין מאמירים את העגלים. אבל אם זה עגל כזה דלא אלוקית בלישנה, שהוא לא יודע לאכול לבד, שעוד לא למד לאכול, מאלקיטין לי. הרמב"ן אומר שזה לאו דווקא, אלא גם עגל שכן יודע לאכול, לתת לו בפה מותר. ואנה מי להודה משנה? מה שמותר לגבול, לגבל ולערבב, זה רק בשינוי, איך הם משנה? אומר רבי אמר בשלם במשמי דאביי, שתי וערב. אז רש"י אומר, מה זה שתי וערב? מוליך פעם אחת את המקל שתי, פעם אחת את המקל ערב, וזהו. ועולו עם הערב שפיר, אמר רבי יהודה מנערו לכלי, מה פרוש לוקח את הכלי ומנער אותו, ואז זה גומר להתערב יפה. הרמב״ם לומד שמנערו לכלי, ומה שמה? שיכול לשפוך את זה לכלי אחר, ככה לנער מכלי לכלי עד שזה מתערב. כתיב הפינקס דה זעירי, על הפינקס של זעירי היה כתוב ככה, אמרית קדם רבי, אומנו רב חייה, מהו לגבל? אמר אסור. מהו לפרק? אז מה זה לפרק? רש"י אומר, לקחת מהכלי, מתוך הכלי שלפני בהמה אחת, לתת לפני בהמה אחרת. אמר מותר. אומר רב מנשה, חד כמי חד, לקחת כמות אחת של אוכל ולתת לפני שור אחד, וטרי כמי טרי שפיר דם, אבל לקחת שלוש מנות תלוסו ולשים אותם, לפני שני שברים עשו, זה תירא יסיר. רב יוסף אמר קה ואפילו קביים, אולי אמר קור ואפילו קוריים, זאת אומרת יכול לתת לבהמה כמה שהוא רוצה, אין הגבלה. כתיב הפנקוס דה לוי, אמרית קדם רבי, אומנו רבינו הקודש, על דאבו גבלין שטיסה בבובל, בבובל היו רגילים לגבול שטיסה, והבצובח רבי, אומנו רבינו הקודש, על דאבו גבלין שטיסה, ולאי זה שמיע לי, לא הקשיבו לו, ולאי שחי לה ביודי למסר, אין ביודו כוח לאסור. למה? מדי רבי יוסי ברבי יהודה, בגלל שרבי יוסי ברבי יהודה הוא התיר, ולכן הגו אתו. כתיב הפינקוסי דה רבי יהושע בן לוי, היימן שנולד דבחד בשבת, מי שנולד ביום ראשון, יהי גבר ולא חד אבי, יהיה גבר מושלם שלא יהיה בו עניין אחד, מעלה או חיסרו, מהי ולא חד אבי? מה הכוונה? אילמה שלא יהיה בו אפילו אחד לטיבו, לא יהיה לו אפילו מעלה אחת. ואומר רב אשי, אנו בחד בשבת יעבוי, אני נולדתי ביום ראשון, נו רב אשי היו בו מעלות טובות, אלו לאו, כוונה שלא יהיה לו אחד לבישו, לא יהיה לו חיסרון אחד. ואומר רב אשי, אנו ודימי בר קרקוזתא, אביון בחד בשבת, שנינו נולדנו ביום ראשון, אנו המלך, אני ראש ישיבה, והוא הוור איש גנבה, היה ראש הגנבים. אלו, מה הכוונה? מול אפשך. אי כולו לטיבו, או שהוא יהיה כזה מושלם שכל כולו לטוב, או להפך, הצד השני, כולו לבישו. אז יש כאן סוגריים, שכתוב, מייטיים ודהיברו באור וחושך, או אור גמור או חושך גמור. אבל המרשל מוחק את הפסוק הזה. טוב, היימן דמיטרי בשבת, מי שנולד ביום שני, יהיה כבר הגזן. למה מייטיים? שום די פליגו במאיה, נחלקו בו מים עליונים ותחתונים, אז אם אילו יהיה בעל מריבה, היימן דה בתלוסה בשבתו, יום שלישי, יהיה כבר עתיר, יהיה עשיר גדול וזנוי. מייטיימה, שום דעברו ביסבים, והסבים גדלים מהר, זאת אומרת, יהיה לו הצלחה גדולה. מצד שני, אצל הסבים כתוב שהם לא גדלו למיניו, הם היו מעורבבים, אז לכן יהיה נואף. היימן דה בארבו בשבת,
יהיה גבר חכים ונהיר. מה הייתה עם המשום דיטלו בין המאורות? אז כנגד השמש יהיה חכם ומהיר. איימן זה בחמישי בשבו, יהיה גבר גוי מלחסודי. מה הייתה עם המשום דעברו בדגים ועופות? אז מה? הדגים והעופות ניזונים מחסדי של הקדוש ברוך הוא. אז גם הוא יהיה גומל חסדים. האמן דמעלה, שבת, נולד ביום שישי, יהיה כבר חזרן. מה זה חזרן? הוא אמר, רב נחמן בר יצחק, חזרן במצוות. כמו שביום שישי כל העולם מחזר אחר מצוות שבת. האמן דבשבתו, מי שנולד בשבת, האמן דבשבתו יהי, בשבתו ימות. ימות גם בשבת. למה? על זה החילו אלוהי יום רבי לשבת. בגלל שחיללו עליו שבת, אז איזשהו ימות בשבת ולא יתעסקו בו מיד, זה יהיה תיקון וכפרה על זה. אומר רובי ברב שילה, וקדיש רבי יזכרי, הוא יהיה יהודי קדוש, על שם שכתוב בשבת, וקידשתו. אומר לו רב חנינה, כשאמרו לרב חנינה מה שכתוב בפנקס של רבי שוע בן לוי, אז הוא אמר להם, פוקו, אמרו לי לבעל לבואי, תגידו לו לרבי שוע בן לוי, לא מזל יום גורם, אלא מזל שעה גורם, ובכל שעה יש מזל אחר ששולט. עכשיו הוא מונה את כל המזלות. איימן שבמזל חמה יהיה גבר זוותן. גבר זוותן יהי. הוא יהיה איש מאיר, אכיל מדילי, ושתי מדילי, יהיה לו פרנסה, ורזו היא גל ים, לא יכול לשמור את הסודות, כמו השמש שהיא גלויה לכל. אם גניב, לא מצלח. האמן זה בכוכב נוגה, יהי, אז כבר עתיר וזנה יהי. למה זנה? אם שמתיים הם שום דייטיאלית בינורה, נכנס בו אש, שהיא גורמת לתשוקת התאווה. האמן זה בכוכב יהי, נולד במזל כוכב, אז כבר נהיר וחכים. יהיה איש מאיר, זוותן רשי אומר, או האורך מביא שנעיר הכוונה זכרן וחכם. למה? בגלל שמזל כוכב הוא נדבק אחרי השמש. הוא כמו הסופר של השם, של החמה. זה ספר דחמור. איימן דה בלבנה, יהי גבר סביל מרעין, יסבול הרבה חולי, כמו הלבנה שכל הזמן נקטנת. בני וסתיר, סתיר ובני, הוא יבנה ויסתור, יפתור ויבנה, כמו הלבנה שקטנה וגודלת. אכיל זה לא דילי, כמו הלבנה שמאירה מהשמש, ושתי זה לא דילי, ורזו היא כסיין, הוא יהיה איש סוד, אם גנב מצלח. האמן זה בשבתאי, יהיה גבר מחשבתי בטלי, לא יתקיימו מחשב אותם, ויש כאלו אומרים להפך, כל זה מחשבין עלי בטלי. האמן זה בצדק, יהיה גבר צדקן, הוא אמר אבנחנו בריצרו, צדקן במצוות. האמן זה במאדים יהיה גבר ראשית דם, הוא יהיה שופך דם. איך שופך דם? אומר רב אשי, או אומן מקיס דם, או גנב שרוצח, או טבח שוחט, או מוהל. אומר רבי, אנו במאדים אבוי, ואין בי אף אחד מכל אלה. אומר רבי, מה ענה מקטיל ואניש, כבודו גם כן מעניש אנשים. איתמה, הבחני נועמר, מזל מחכים, מזל מעשיר. ויש מזל לישראל, כל אדם יחידי הוא תלוי במזל. רבי יוחנן אמר, לא, אין מזל לישראל. ואז דה רבי יוחנן לשיטתו, דרום הרבי יוחנן מיניין שאין מזל לישראל שלאמר, כה יאמר השם, אל דרך הגויים אל תלמדו, ומאותות השמיים אל תחתו, אל תפחדו, כי יחתו הגויים מהמה, הם יחתו, ולא ישראל. ואף רב סבר אין מזל לישראל. דומה רבי דומה רבי נאי שם מזל לישראל שנאמר אצל אברהם אבינו ויוצא אותו החוצה. למה הכוונה? אמר אברום לפני הקודש ברוך הוא ריבונו של עולם, בן ביתי יורש אותי. אמר לו לא, כי אם אשר יצא ממך. אז הוא רצה להבין, שאל, ריבונו של עולם, הסתכלתי בהצטגננות שלי ואיני ראוי להוליד בן, האם זה יהיה איזה נס? אמר לו, צא מהסתגנות שלך, שאין מזל לישראל. למה אין מזל לישראל? כיוון שכל הלידה שלהם זה בלי, זה מעל המזל. טוב, מה ידעתיך? למה אתה אומר שאין לך מזל? כי אתה נולדת במזל צדק, וצדק נמצא במערב, במקום של קרירות, שאין חמימות הולדה? אין בעיה. מהדרנה, הוא מוקים לי במזרח, אני אזיז את הצדק, אשים אותו במזרח, במקום אחרון.
והיינו דכתיב, מי העיר ממזרח צדק יקראהו לרגלו. מי זה שלקח את הצדק והעיר אותו ושם אותו במזרח לכבודו של מי? לכבוד של אברהם אבינו. טוב, ומידי שמואל נמי משמע שהוא סובר שאין מזל לישראל. שהיה סיפור, שמואל ואבלת, אבלת היה חכם נוכרי חוזה בכוכבים. אבו יסווה ואבו כעזלה, אנוך אין של אגמה. הם ישבו במקום, ראו קבוצת אנשים יוצאת לשדה. אמר לו אבלת לשמואל, היי גברה, הוא הצביע על אחד מביניהם, אזיל ולא עתי. הוא לא יחזור, למה? תריק ליחיביה ומייטי, יקיש אותו נחש. אמר לו שמואל, תראה, אי בר ישראל הוא, אם הוא יהודי, אזיל ועוסי. הוא ילך ויחזור בזכות מצווה שהוא יעשה. טוב, עד יס ועוזי ועוסי, פתאום רואים שהוא חזר. קם אבלת, שד ילטונה, הורים ממנו את המסע. הוא כנראה היה לו מסע של קנים חתוכים. אשגח ביחיביה לפוסיק ושולי בתאותי גובה. מצא שם בפנים נחש, חתוך בשתי קנים, כשהוא חתך את הקנים, חתך איתם נחש. אמר לשמואל, שאל שמואל את אותו אדם, מה עבדת? מה עשית? אמר לו, כל יונה אבי מרמינן ריפתה בעדי הדודה ואכלינה. כל אחד שם לחם בשר ואוכלים ביחד. הידנה, אבי איק אחד מינן, דלו אבי לי ריפתה. שמתי לב על אחד שאין לו לחם. אז מה עשיתי? אבי קומיכסף, הוא התבייש. אמין אלוהו, הנור, אמין אלוהו, אמרתי לכל החברים, אנו קאיבנה ואמינה, אני אקום ויאסוף את הלחם היום מכל החברים. כמתוי לגבי, כשהגעתי לאותו אחד שאין לו, שבוי נפשוי כמאן דשקילי מיניה. עשיתי את עצמי כאילו אני לוקח ממנו, כי איך ידעו לו להכסיף, שהוא לא יתבייש. אמר לו, מצווה עבדת, ובזכות זה ניצלת. נפק שמואל ונרש, וצדוק או תציל ממובס, ואל תחשוב שמה הכוונה. שמי שנגזר עליו למות, הגיע זמנו למות, לא ימות כרגיל. לא ימות במיטה משונה, אלא ימות כרגיל. לא, ולא ממיטה משונה, בלבד זה מציל, אלא בכלל ממיטה עצמה, שאדם לא ימות קודם זמנו. אומר רב עקיבא נמי נלמד שהוא סובר אין מזל לישראל. רב עקיבא אבי לי ברטו, הייתה לו בת, אמרו לי קלדוי, אמרו לו אחוזים בכוכבים, ההוא יוי מדיילה לבגנונה, אותו יום שתיכנס לחופתה, טריק לו חיביה, יקיש אותה נחש ותמות. הווה דאיגה מלטטו והוא דאג מהעניין הזה. ההוא יום חופתה, שוק לו למחבנתו. לקחה את הסיכה הזאת של זהב שהיה לה. דצתו בגודו. היא נעצה את הסיכה בכותל. התרמי, איסיב, בעיני דחיביה. תקע את החוד של המחת בתוך העין של הנחש. לצפרי בבוקר כי קושוק לו לא שיוציא את הסיכה וסוריך ועושי חיביה בשרו יצא הנחש אחרי המחת הסיכה. אומר לו אבוו מה יבדת? מה יסית? אמרה לי בפניה עושה אני בערב הגיע אני קורא בו והוא צעק בדלת ואבו טרידי כולם בסעודות כולם היו טרודים בסעודה ולי קדשם אף אחד לא שמע אותו כאיבנה קמתי אני שקלתיו לריסטנוי, לקחתי את המנה שלי, שאתה אהבת לי, שאתה הבאת לי, אהבתיו נעלה. אמר לה, מצווה עבדת, נפק רב עקיבא ודרש, וצדקה תציל ממובס, ולא ממיטה משונה, אלא ממיטה עצמה. אומר לרב נחמן בר יצחק נמי, מה זו לישראל? דאם לרב נחמן בר יצחק, אמרה לו קלדוי, אמרו לה אחוזים בכוכבים, בריך, הבן הזה, גן ואבן, יהיה גנב. אז בגלל זה, לא שווקתי גילוי ראש, לא נתנה לו ללכת בגילוי ראש. למה? אומרו לי, כסי ראשיך, כי איכי לטבי הלוך, אם זה נשמע, יראת שמיים. ובואי רחמה. והיא ביקשה עליו רחמים. טוב, הוא לא יביא יודע, מה היא כאומרו לי? או שהיא אמרה לו, תבקש אתה תמיד רחמים על עצמך. יום אחד, יוסיב קוגוריס תוטה דיקלה, למד תחת הדקל. נופל גלימה מילוי ראש, נפל לו הגלימה מהראש. דול הנה, הרים את עיניו למעלה, חזה לדיקלה ראה את צדקה, לא שלו. תקף אותו יצרו, סליק, פסקי לקיבורי בשיינל, חתך עם השיניים, אשכול תמרים. אז רואים מפה באמת,
שאפילו שהמזל שלו היה להיות גנב, על ידי הרחמים שאמא שלו ביקשה, והעניין הזה של יראת שמיים שהיה לו, הוא הצליח להתגבר. אז רואים מפה שאין מזל לישראל. עד כאן קוף נון ווף.